אבטיח ופטה, פיקניה של טלה שרולה. קוביות שורש סלרי מוצס, עגבניות מוצסות. כובשים, משמרים, מייבשים. בלעת מוחמצת, פנצ'טה של טלה, טוויל כזה של מחמצת. אנשובי והסרדינים המומלחים. המשותף לכל הטוב הזה שאתם רואים, ולא יכולים לצערכם גם לטעום דרך המסך, הוא בעיקר המחשבה קדימה. אני יודע מה גדל בכל עונה. אנחנו יודעים מה הולך להיות הליקוט שלנו בחורף הקרב ובא. זורעים כבר היום את מה שנקצור בעוד כמה חודשים. כבר יש טבלאות זריעה, כבר יודעים מה אנחנו הולכים לזרוע. את זה תירס. נכון. קוטפים היום את מה שנשתל אי שם בחורף. זה טרי. מציסים עכשיו את הבשר של השנה הבאה. זה בשר מוצס בין שנה וחצי של ייבוש. מחמיצים, כובשים וגם משמרים את חומרי הגלם האיכותיים והעונתיים, כדי שיועלו לבסוף על הצלחת שלנו דווקא לא בעונה. פריט חורף פה, סגור אצלכם בראש. ברמה זו או אחרת, כן. אז אני רואה שיש את המסעדה, ופה אנחנו במרפסת. נכון. בואכה מה? בואכה השדה של אלתר. אה, השדה זה כאן. הנה, הגעת. אוקיי. כן, מתי בפעם האחרונה כתבת משהו ואחרי 5 דקות אכלת אותו? נראה לי שאף פעם. אז יאללה, הנה, הגיע הזמן, הגיע הזמן. במבט ראשון, השדה המושקע ומלא הפירות והירקות הזה עשוי להיראות לנו כאילו אנחנו בלב אזור חקלאי, כפרי ומרוחק. אפשר גם לאכול עוד לפני שמבשלים, כי אני רעב הבוקר. קודם כל כן. מבט נוסף, מזווית קצת אחרת, חושף את הסוד הגלוי. מדובר בעצם בחצר האחורית של מסעדת אלתר של השף ענר בן רפאל, באמצע הרחוב הראשי של רמת השרון. טוב, אז הדיסוננס הזה, ענר הוא מטורף, כאילו בין הבניין הישן הזה, באמצע הרחוב סוקולוב ברמת השרון, לבין הגן המטורף האורגני הזה שבנית לעצמך פה. חד משמעית, אני גם זה חלק ממה שאני אוהב. באמי אהובתי. זאת מוכנה, זאת שצרתי על העין? זאת אקסטרה מוכנה, בשיאה עכשיו. וואו. מהחלקה הזאת אני מוציא בערך קילו, קילו וקצת ביום. קילו באמיה ביום. נכון. והחציל הזה? חציל בלדי. וואו. נכון, יש פה עוד שתי חלקות של חצילים. כל שיח מוציא בערך 5 חצילים של מעל קילו. יכול עוד באמיה אחת? זה, כמה שאתה רוצה. הנה, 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 זה אחת מושלמת. כיף לי הבוקר, יש שם שינוי. יאללה, בואו נלך לדלורית. אימאלה. יואו. הנה, היא נקטמה לי. שזה סימן טוב, כי אם היא הייתה... היא מוכנה. כן, אם היא הייתה... תביא את זה רגע. זה בערך 20 קילו. אוי! וואו, זה מטורף. תוך כמה זמן זה גדל ככה? זה 5 חודשים. וואו. מצד אחד, התפריט היומי מבוסס על מה שכבר בשל, הוא משתנה בהתאם ליבול. מצד שני, כבר מתכננים כאן כיצד ייראה תפריט החורף מהזרעים שעוד מעט יזרעו. מיץ של דלת! זאת הדלורית שכתפנו. מה קורה איתה עכשיו? שמן זית, אנחנו צורבים אותה, היא תהיה קצת קשה באמצע. ציר טלה, מיץ של דלת, דלורית צרובה, קצת פקורינו, כמעט ואין מלח במנה. אוי, זה גם נורא יפה. זה גם מפתח, זה גם לב. זה גם... ויש שאומרים עוד כמה דברים, אבל בגדול זה דלורית. צריך אותו מ... לקבול אותו בהרבה רוטב, כזה, כן, מכל הכיוונים תעמיס אותו. תקשיב, זה כמו סטייק. וואו. חברים, רוצים ביס? אז לא. אז אתה בעצם יודע עכשיו, בספטמבר, מה אני אוכל כאן בחורף 22? מנה של סלק, מנה של קולורבי. עלים, ירוקים, אפונות, הרבה יותר ירוק על הצלחת. אז המוח קודח, זה מצריך מלא מלא מחשבה. אז אתה, כאילו, אתה כל יום מה מחר וכל עכשיו מה עוד כמה חודשים, אתה כאילו, מתי אתה נח? המוח קודח זה הנחת העבודה. אני אוהב את השילוב הזה של מצד אחד, לחשוב קדימה, לתכנן קדימה, לדעת מה יש. אני רוצה להתגעגע לאבטיח שלי ולטירס שלי ועכשיו אני מתגעגע לשורשים שלי ולסלק. באמת, יש בי געגוע אמיתי, אני לא אוכל את הדברים האלה עכשיו. זה כיף, כיף גדול. מדהים אותי שהצלחתי להתרכז עד עכשיו, עם כל מה שנמצא פה. קרפצ'ו של בר ים, פרוס דק דק, ומעל זה חמאה חומה וגרדת לימון. רולת הכותרת. פיקניה של טלה שרולה, ולמטה זה רטטוי. רטטוי של כל מה שכתבנו פה. ירקות של קיץ.
זה דלוריות, זה פלפלים שראינו את השושקות. הנר, אתה יכול ללכת. זזתי? יאללה, קידוק, אני חייב גם לעבוד היום, זה בעיה. גם בג'ורג' וג'ון של תומר טל, משתמשים לא פעם ולא פעמיים במילה עונתיות. קודם כל נצמדים לעונתיות, למה שגדל כאן ועכשיו. גדלתי וחונכתי במושב, ועונות השנה, מה שנקרא, היו ברורות לנו. אני יודע מה גדל בכל עונה, כך אני יכול לחשוב ולתכנן את עצמי קדימה. כדי להשאיר למשל גם בחורף טעמים אהובים, דווקא מעונת הקיץ, יש לא מעט פתרונות יצירתיים. כובשים, משמרים, מייבשים, ככה אני ידע שגם באוקטובר אני אוכל להגיש פלמידה אדומה, באיכות גבוהה, בשר נימוך ודג רך וטעים. עכשיו, הדבר הזה של לקחת את הדברים מעונה לעונה, מבחינתי יש בו ערך שמוסיף את הטעם, מוסיף את החידוד טעמים. הנצנת של האנצ'ובי והסרדינים המומלחים בעצם, מפרישים את כל הנוזל שעוד נשאר בהם, משהו מאוד מאוד מזוקק וחד, שאפשר להלביש אותו על רטבים נוספים. כשפנחס רוטנברג הקים את תחנת הכוח ההידרו-חשמלית בנהריים, אי שם, לפני קרוב ל-100 שנים, גם הוא תכנן הרבה קדימה. נראה קצת זועף. קצת, כן. מסתבר שהוא היה מאוד זועף רוב הזמן, דרך אגב. היום, לא הרחק משם, בקיבוץ גשר שעל גבול ירדן, מתהדרת כבר שנים עורבת בידוד לסוסים לשעבר, שהוסבה למסעדה בשמו של התעשייה הנחלוץ הזה. המבנה הזה הוא בעצם היום המסעדה, הוא פעיל מ-2006. מה זו המסילת רכבת שאנחנו הולכים עליה עכשיו? זו בעצם המסילה הכי ג'אזית. קו שיצא מחיפה, הגיע לדרה שבסוריה. ופעם אחרונה שזה עבד? 47. זאת אומרת, מקום המדינה זה כבר נשאר as is, מוצג ארכיאולוגי. בהחלט. וזה הירדן עצמו. זה הירדן עצמו, לידו יש גשר אחד מפוצץ של הבריטים בנו של מסעיות. אחרי דקות ספורות של שיטוט מיוזע צמוד לגבול, שממש ליד המסעדה, כשהטמפרטורה בחוץ היא יותר מ-40. 41 מעלות פה כרגע, גם בצל, לראיה. אנחנו על גדות נהר הירדן, 100 מטר ממסעדת רוטנברג, אפילו פחות. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת לא גם כן, כי שם זה כבר ירדן. אז לפני שאנחנו נמסים, בואו נלך לאכול. ועוד דקות ארוכות של התקררות במזגן בפנים. וואו, נשמע חינם? לא. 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 יזהר ואילה סער שותחים בעבורנו את משנתם לשימור, אישון וייבוש שיוצרים את תפריט הטעימות המיוחד שלהם. קלמנטינות מוצסות משנה שעברה, חומץ של פרחי הדרים משנה שעברה. קוביות שורש סלרי מוצס, שום. זה גם יכול להחזיק שנים קדימה. זה יכול להחזיק הרבה. אתם מאוד מאוד מתוכננים, אתם מאוד שמים לב לפרטים הכי קטנים, אני רואה את זה לפי הצלחות של כל נגיעה ונגיעה בכל מנה כאן. באה קורונה ומחרבשת את כל הדבר הזה. כשנסגרה המסעדה בתחילת מאורעות הקורונה, ייבשנו חתיכת בשר, אני חושב, למעלה משנה. הבשר מוצס במרק של ליצ'י ומי שיפקה. פנצ'טה של טלה, תמנון כבוש וקרם חומוס. השימי של דג ים. בשילוב עם הרבה יין טוב, בטן מלאה ועם נוף מרהיב, גם אנחנו מתפנים לרגע לחשוב על תפריט העתיד שלנו לתקופה הקרובה. אבל אז נזכרים שיש כבר מי שעושה את זה בשבילנו. אחרי שהצסנו, ייבשנו, החמצנו ועבדנו שנים ארוכות, הכל מתנקז לרגע הזה, ותוך דקה זה כבר לא יהיה פה כלום. נכון. אז בתיאבון. תיאבון. זה מה שיפה בו. ביי חברים.